בוא בוא. גם ליואב אורון. יניב, יש כבל לשים את המוזיקה של היום הולדת בטייפ? גם ליואב אורון יש כזה? רגע, אני רוצה לשים מוזיקה של יום הולדת. רגע, נועם, רגע, חכה, שנייה, אני אשים מוזיקה של יום הולדת כשאנחנו מחרוש את הכל. אמא, אפשר עוד בקנות. תכף. נועם. ככה, תחבק את נועם, נועם, תחבק את יואב. גם אני, גם אני. נועם, אנחנו מחכים לך. יום הולדת, יום הולדת, הנה בא. יום הולדת, שמים את הכובע של היום הולדת לנועם. תודה, יונתן, שאתה עושה לו. תודה, רגע. עוד מעט, ארוגה אחרי האוכל. עכשיו יש מתנות. אבא שלי, אני מאחלת לך שתהיה גדול, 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 וחזק, חזק, חזק, ויפה, יפה, יפה, וילד טוב, וחכם, ומתוק, ומקסום. בראבו! אני רוצה להגיד משהו לנועם גם. כן. אתה רוצה לשתן? כן. שיהיה לך. רגע, אבי גם רוצה להגיד משהו, רגע. תקשיבו להגיד, רגע, תקשיבו, תקשיבו להגיד. שיהיה לך הרבה מתנות, הרבה שנים, וכל הזמן מתנות גדולות גדולות מהאימא ואבא ומסבא. תודה. הרבה, הרבה, הרבה. נשיקה להגיד, נשיקה להגיד. שיהיה לך הרבה שנים, ושתהיה גדול וחזק, ושכולם יאהבו אותך, ושיהיה לך חברים. ואבא מאוד מאוד אוהב אותך, ובאמא, וסבא וסבא. וגם אני. וסבא אילן וסבא. ביחד, ביחד. רגע, לאט לאט. אני דברת. רגע, לאט לאט, נועם. רגע, יונתן, רגע, רגע, תן לי נועם להסתכל. רגע, לאט לאט. נועם, תראה. אני רגע, גם זה, תלחץ על באז. רגע, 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 לא לשבור, לאט לאט. תראה, תראה, תרמין לו את היד. אני רוצה את בקנות שלו. וגם זה. אם אתה רוצה. כן, תבקש עזרה מאבא או שאתה... שים אותם פה, שים אותם פה, אחר כך תפתח אותם. עכשיו תראה למטרת האחרות. הנה, תעזור לו לפתח, הוא ביקש עזרה. אני אפתח אותו. הנה, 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 גלעת. הנה, הוא רק עוזר אותך. יופי, תודה. הנה, הנה. יואו, נועם. איזה מגניב, מה שאתה אוהב. וואי, וואי, רגע, יונתן. עם דורה. אני עכשיו את כל המתנות. רגע, יש עוד, נועם. וואו, כמה מתנות קיבלת. מה זה נועם? מה יש פה? אני יודע, אני יודע. הכל שלך, נועם. נועם, הכל שלך. אמא, אבא, אני רוצה לפתוח. בוא אני אעזור לך, זה לא כזה ביג וואן. תסתכלי לי. אני שם את פורנג'וס. איזה מגניב שיש לך חולצה של פורנג'וס. ואני שם את זה. Thank you.
אורנג'ס. התמונה נפתח לכם את זה בינתיים. תעמוד עכשיו. תעמדו רגע, אבא עושה לכם תמונה. לא יודע, כמו חייל, איך אומר? טוב, ניצור. עזה. יופי. רגע, תעזרו לסבא. עכשיו רק סבא. אתם מוכנים? זה מונטור. מוכנים ליום הולדת? לא למעלה, אימא. נועם. תסתכל, בום, תראה. וואו, הנה הוא חולה הפקק לבד, תסתכל. נועם. חג יחיד ומנוחה. יאללה, אתם מוכנים? אחד, שתיים, זה. וואו, רגע, נועם, חכה שנעשה לחיים. נעשה לחיים, כולנו. וואו. לחיים. לחיים. בואו, לחג לחיים לכולם. לחיים. נועם, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. אבי, מזל טוב. מזל טוב. רגע, תעשה לנו תמונה. רגע, נועם, מזל טוב עם אמא. אלה, מזל טוב. מזל טוב, יונתן. מזל טוב, אבא. לחיים. נועם, לחיים. לחיים. סבא. לחיים, לנועם הגדול. אבא. לחיים. איתך. איזה כיף, איזה טעים, איזה נהדר. יום הולדת שמח לנועם. בוא נשיר לאגי. אגי, איפה העוגה? נועם, מה אתה רוצה ש... מה אתה מאחל לעצמך ביום הולדת? הרבה מתנות. הרבה אהבה מאמא ואבא. לא, לא, חכה רגע, חמוד, חכה רגע. נועם, נשיקה לאמא. בוא נחבר את הנר, אתה רוצה עם סבא, סבא, נועם רוצה שאתה... לא רוצה, לא רוצה. אתה רוצה לבד? שלוש, ארבע, ו... עזוב, עזוב. רגע, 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 חכו שאבא יניב יבוא לעזור, אבא, אבא, לך תעזור. רגע, רגע, רגע. רגע, חכה לאבא יניב שיעזור לך. יותר חזק! עזוב! שלוש, ארבע, ו... יופי! שם!